למה איראן כל כך מפחדת מה-B-52 העתיק והפגיע שמבקר פה אצלנו בשכונה? ספוילר, זה בכלל לא קשור לנשק גרעיני. שלום, כאן הקברני. מפציצי B-52 אמריקאים חולפים בשמי ישראל בתור מסר דיר בלק לאיראן, וזה מוזר, כי אנחנו מדברים על מטוס שהוא כמעט בן גילה של מדינת ישראל. זה דינוזאור איטי ופגיע שטילנו מהם בני 50 כיסחו עוד לפני 50 שנה. מה יעשה לאיראן? יתרסק עליה? וחכו, לא רק שהאמריקאים ממשיכים להפעיל אותו למרות שיש להם מפציצים חמקנים, רוצים להאריך את חייו עד שנת 2050, אולי יותר. מה הקטע? יש סיבה מעולה להמשך קיומו של כזה מין סבא פצצות. הוא נולד ב-1948 כשהאמריקאים רצו לאיים על הסובייטים בהפצצה גרעינית מטווח בין יבשתי ובכלי מגביה טוס ומהיר שלא יחשוש ממטוסי יירוט. מנועי סילון של התקופה היו חלשים ביותר, אז חברת בואינג עיצבה כלי עם גוף אווירודינמי דק, כנפיים דקיקות ועליהן 8 מנועים. הגוף הכיל בעיקר דלק ותא פצצות ענק כדי לשאת פצצות מימן שבזמנו היו עצומות. ב-1955 נכנס המטוס לשירות ובילה 10 שנים באימוני הפצצה נון-סטופ, בנסיעת מטוסי ניסוי למיניהם ובעיקר בהפחדת סובייטים. מטוסי B-52 עם פצצות חיות חגו 24/7 סביב ברית המועצות, מה שהוביל לכמה תאונות מפחידות ברמה צ'רנובילית. עליהן אספר לכם בתור משלהן. באין מלחמה גרעינית הותאם ה-B-52 לעבודה במלחמת וייטנאם כשהוא נושא יותר מ-100 פצצות רגילות. המבצע הראשון יצא לדרך בנובמבר 65 נגד מתחם מחנות בגודל של 2.5 קילומטר רבוע וכלל 30 מפציצים. איך הלך? לא הלך. הכלים הגיעו מכמה בסיסים וחלק הקטימו, אז חגו בנקודת המפגש ותוך כדי שניים התנגשו ונפלו, לאחד הייתה תקלה וכשחבר הכוח הגיע ליד ושפך פצצות, רק 50% פגעו במתחם. ורשתות הקשר היו פרוצות, אז האויב שמע שסבא בא והמתחם היה ריק. בהמשך יצאו מבצעי הפצצה שהצליחו, כל עוד מבנה ה-B-52 לא חטפו טילי נ"מ ונפלו או יורטו בידי מיגים. לאחר העבודות הוחלט שה-B-52 לא יופעל בלי שרוב מערכי ההגנה הושמדו, וכך למשל המטיר אש על עיראק במלחמות המפרץ. בינתיים השתנה העולם, תם עידן המלחמות הגדולות, והמפציץ הזה עדיין טס, ועל מי הוא אמור לאיים? יש עליו מערכות לוחמה אלקטרונית, אך בשביל הנ"מ המתקדם באיראן הוא בקושי כליה למטרה. למה לא לאיים עם ה-B-2 החמקן? ובכן, כי ה-B-52 הרבה יותר מפחיד. לאויב ברור שכדי שהמטוס הזה יעשה מה שהוא יודע, האמריקאים חייבים לקטוש את תשתיות הגילוי הנ"מ והיירוט במדינה. הוא זה שבא לגמור לך את תשתיות התעשייה ובסיסי הצבא, אחרי שחטפת קמפיין אווירי זריז ועכשיו, ימאחו אותך כמו במחבש. כשה-B-52 הגיע לגזרה, זו בעצם הצהרת מחויבות של ארצות הברית לפעולה שהיא לא כירורגית, אלא חלק ממכה מטאורית. אם ישלחו במקומו B-2 חמקן, האויב רק יזכה להתאמן בניטור ההחזרים החלשים שלו, ולכן שולחים את סבא פצצות. וה-B-52 גם נותן לאמריקאים דרגות איום שונות. בלעדיו היו צריכים לשלוח את הצי, שגם בא לאט יותר, גם רלוונטי רק בקרבת ים, וגם הרבה יותר יקר להזיז אותו. ולכן ה-B-52 עדיין טס ועדיין מאיים, וימשיך לטוס עוד שנים רבות. הוא יעבור שדרוג רציני, כי בכל זאת, זה מטוס שעלה לאוויר עוד לפני הטלוויזיה הצבעונית. ומוכיח שגם בעולם התעופה, לפעמים גיל הוא רק מספר. טיסה נעימה!